אחת הבעיות הכי גדולות שיש בעולם כולו, זה בעיה שנקראת חוסר תקשורת. כולם יודעים מה זה חוסר תקשורת, אבל כדי להמחיש, אני רוצה לספר סיפור קטן שמובא בחז"ל. יום אחד היה איזה יהודי, בחור טוב, הגיע מבבל לארץ ישראל, התחתן עם אישה צדיקה, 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 צדיקה. והיה קצת הפרשים, היה קצת חוסר הבנה ביניהם, חוסר תקשורת. וכשהבעל היה מבקש בסלנג של בבל, הוא היה אומר לה, תקשיבי, אני רוצה שתכיני לי בבקשה לארוחת ערב שני עדשים. פירוש, קצת אוכל, זה מה שהוא התכוון להגיע. הוא חוזר מהכולל, והוא רואה שני עדשים. למה? אשתו אמרה אותה, שני עדשים, זה שני עדשים. תגידי, מה, את רצינית? מה את עושה? הוא התעצבן, אמר לה, את לא נורמלית. מה זה שני עדשים? מי אוכל שני עדשים? בקיצור, למחרת אמר, טוב, היא לא קולטת עניין, נגיד לה, תכיני לי כשאני חוזר מהכולל סעה. סעה זה משהו גדול. הוא התכוון, תכיני אוכל נורמלי. בקיצור, הוא מגיע הביתה, הוא רואה סירים, וואי, של פסטה ושניצלים וקציצות ופשטידות. מה עשית? אישה טובה, עושה רצון בעלה. ביקשת סעה, הנה, הבאתי לך סעה. אמרת, לא נורמלית עם חותמת. בקיצור, הוא הבין שאין מה לעשות עם האישה הזאת, ביקש ממנו יום אחד, אמר, טוב, תקשיבי, עזבי את השטויות. תביא לי שני בוצינים. בוצינים אצל הבבלים, זה היה שני אבטיחים, תביא לי שני אבטיחים קטנים לאכול, קצת נשנש, עשית לי פה סעודה. אשתו הבינה, מה זה בוצינים? זה נרות. הלכה, שמה שתי נרות עם שמן, והביאה לו. אמר לה, תגידי, מה אני אעשה עם הנרות? הוא קיבל עצבים, אמר לה, תקשיבי, תקחי את השני בוצינים האלה, תזריקי את זה על הראש של הבבה. בבה, בארמית, זה דלת. היא הבינה, על מי לזרוק את זה? על הראש של בבה. מי זה היה? זה היה הרב. הרב של השכונה קראו לו הרב בבא בן מותה. טוב, אישה צדיקה, עושה רצון בעלה. הלכה, לקחת שתי הנרות האלה, הלכה לעזרת נשים באמצע של התפילה של החסידים, באמצע שהם מתפללים, והיא לוקחת את הנרות. מה עזרת נשים? אומרת, ריבונו שלם, שאני אצלוף. יהיה רצון שאני אצלוף. בעלי ביקש שאני אתן לו על הראש. אם אני אפגע לו בטעות בכתף, צריך לפנות בדיוק בקרחת. בקיצור, היא מתחילה להתפלל, לשם יחוד, קודשה, בריך ושכינתה. הרי אני בא לקיים מצוות עשה של בעלי. הכל בתמימות, והיא תופסת את הנר הראשון עם השמן ופאק, זורקת בול על הראש. הרב עוד לא הספיק לראות מה קורה, תפסה גם את השני, טרח, גם פגע בראש של הרב. בקיצור, היו שם כמה חסידים שהיו בריאים, אם לא הייתי יודע שהם חסידי גור, הייתי בטוח שהם שחקני כדורסל. איזה גובה, איזה גודל. תפסו אותה באוויר, מי זורק לנו פה נרות על הרב? עם הרגלה, תעזבו אותי, תורידו אותי. בקיצור, הרב אמר, תעזבו אותה, בוא נראה מה קורה. תגידי, מה עשית? עשרי לך משהו, ביתי, פגעתי בך? אמר לו, לא. אבל בעלי ביקש ממני. הרב ברוח קודשו הבין את הסיפור, ואמר לה, את עשית רצון בעלך, אני מברך אותך. יהי רצון שתזכי לשני בנים כמו בבא בן מותה. תזכי לשני בנים תלמידי חכמים, וכך היה. הסיפור הזה נגמר בטוב, אבל תראו מה יכול לגרום חוסר תקשורת. איזה פינוג, איזה בעיות זה יכול לעשות בשלום בית. כשאני לא מבין אותך ואתה לא מבין אותי, בטח שאיש ואישה ששניהם שונים לגמרי והם לא מבינים אחד את השני, הגבר לא מבין את הצורך של האישה והאישה לא מבינה את הצורך של האיש, אז זה החורבן הכי גדול שיש. פירוד, ממה הוא נובע? ממה נובע הפירוד? מזה שאנחנו לא מבינים אחד את השני. אין קשר, אין קשר, אז נוצר פירוד.